שלום, קוראים לי אביגיל גרץ, ואני מאוד שמחה ומתרגשת להזמין אתכם לקראת סדנה מיינדפולנס בספירת העומר. זה יהיה 4 מפגשים לקראת חג השבועות, שבהם נשלב בין האיכויות של התבוננות בזמן, שזה מה שעושים בעצם בספירת העומר. בני ישראל סופרים מפסח ועד שבועות 49 שבועות, לקראת חג השבועות, שהוא גם ידוע כמתן תורה. אז מה אנחנו בעצם סופרים? האם אנחנו סופרים אבל רק כמצפים לקראת הדבר הבא, כמו שאנחנו מכירים מהחיים בטבלאות ייאוש? או אולי אנחנו סופרים כהזמנה דווקא של נוכחות, של הכרה והוקרה של החיים מקרי הערך שיש לנו, ומה שקורה בהם, ואיזה איכויות אנחנו רוצים לפתח בהם. ננסה לראות איך האיכות של המיינדפולנס יכולה לעזור לנו ב... קסמים שיש בחג השבועות, שהוא חג גם של מתן תורה, הר סיני, חמלה והחסד שמגיעים ממגילת רות, וננסה לשזור את הכל ככה גם לקראת החג, אבל בעצם לקראת החיים עצמם שמתהווים ומשתנים מיום ליום. יש מדרש מאוד ידוע שאומר, אל תקרא את מה שכתוב על הלוחות, חרות על הלוחות, אלא תקרא חירות על הלוחות. כלומר, יש פה ממש הזמנה להתבוננות שמובילה אותנו דווקא לחופש. וזה מה שאני מקווה שאנחנו נעשה בסדנה שלנו. אז מאוד מוזמנים, ותודה. חג שמח כמובן.